קודם ציפור יפהפייה צהובה. פה היו מלא תוקים קטנים. אה, כן? כולם התלהבו. איזה יופי. איך היא התחילה את ההזקה? תוקים. לא, אנחנו ראינו מרחוק צהוב אחד. כן, אבל יש פה המון תוקים. אתה תראי שאפילו פה, בכל מקום, יש לך תוקים. תוקים פה? כן. רק עץ. לא, לא, יש פה, היה פה. יש פה תוקים. יש פה תוקים, ראיתם תוקים? כן. וואו. רגע, רגע. ולא אמרתם שיחתן לי. מה, הקימו כאן, אתי עשתה זקה נהדרת. כולנו הסתכלנו. אה, בטח, אני הייתי בבית שמוצא. אני עוד אז, למה לך? צריך בבוקר, מה אני צריכה שיצרו לי אחרי 5 דקות? את שמעת שיקי. כן.